טוב, שלום לכולם. אני אילנה, אני מנהלת הביוכימיה. אני אדבר היום קצת על בדיקות מעבדה שנעשות בביוכימיה. אז פרסומת אחת ונתחיל. בביוכימיה הקלינית יש מעל 100 סוגי בדיקות שונות, 800 אלף מבחנות בשנה, 9.5 מיליון תוצאות. אז מה זה הביוכימיה? ככה שקופית על ההתחלה מסובכת כזאת בשביל להפחיד את כולם. אז הביוכימיה למעשה עוסקת במולקולות שיש בהם פחממנים, אוקיי? פחממנים הם מרכיבים שנמצאים בגופים חיים, והיא מקרה פרטי של כימיה אורגנית. היא עוסקת ב קרבוהידרטים, שזה סוכרים, בליפידים, שזה שומנים, בפרוטאינים, שזה חלבונים, וחומצות נוקלאיות, שזה למעשה ה-DNA שלנו. הביוכימיה הקלינית היא מקרה פרטי של כימיה אורגנית ושל הביוכימיה עצמה. ובה אנחנו מודדים, ושם אנחנו מודדים בנוזלי גוף בגוף האדם, כמו דם ושתן, מודדים כל מיני בדיקות שיוכלו לעזור לנו לאבחן מצבים שונים שרשומים פה על הלוח. אבל מה? יש פרופילים שונים, יש הרבה בדיקות, ו ככה סימנתי פה, אתם רואים שלכל מצב יכולה להיות, יש יותר מבדיקה אחת שיכולה לאפיין אותו, אבל גם בדיקה אחת יכולה לאפיין מצבים שונים. זאת אומרת, זה לא מצב חד-חד ערכי בין בדיקה לבין מצב. זה כמו פאזל, ככה, כמו ברקע פה בשקופית, יש הרבה, תסתכלו, יש הרבה בדיקות, פתחנו את הפאזל, זורקים, יאללה, עכשיו בואו נתחיל להרכיב אותו. אז אני לא יכולה לספר לכם על כל מגוון הבדיקות שאנחנו עושים, אז בחרתי להתמקד בתפקודי כבד. אז הנה פה הפאזל הוא יותר קטן, למתחילים, לא סתם, ויש פה רשימה של בדיקות ביוכימיות שמאפיינות את המחלות כבד. אז המעניין בכבד הוא שזה איבר שיכול להתחדש. והעובדה הזאת הייתה ידועה כבר במיתולוגיה היוונית. כן, זה 8 לפני הספירה, משהו כזה. ופה סלווטור סוסה, רוזה, סליחה, הוא צייר פה את פרומטאוס. פרומטאוס, מהאגדה של יוון, שקיבל עונש על זה שהוא הביא לבני אדם את האש, הוא קיבל עונש שהנשר יאכל את הכבד שלו. אז אוקיי, אכל את הכבד שלו והוא מת, לא, לא. הכבד מתחדש, זאת אומרת, בא הנשר, אוכל את הכבד, למחרת הכבד גדל והוא בא לאכול עוד פעם, אז זה עונש נצחי כזה. טוב, אז בואו ניכנס לכבד, המבנה של הכבד, יש לו, זאת אונה, האונה הגדולה ביותר בגוף האדם, יש בה הרבה מאוד דם, כשמינית מנפח הדם נמצא בכבד ובגלל זה הצבע שלו. הוא נמצא מתחת לשרעפת, ככה ליד הקיבה. יש לו, הוא מחולק לשתי אונות, וכל אונה מחולקת ל4 סגמנטים. כלי הדם, אז כל איבר בגוף מקבל דם מחומצן בעורקים. דם מחומצן זה דם שמכיל חמצן, כדי שהכבד הזה יוכל לחיות. והוא מפנה את הדם שאני בחמצן, הוא מפנה אותו בדרך עורקים, דרך עורק הכבד. אבל יש לו גם עורק מאוד מאוד מיוחד, שהוא מקבל דם לא מחומצן, אבל עשיר מאוד
בחומרים שהגיעו ממערכת העיכול. והחומרים האלה נכנסים לכבד, עוברים שם איזשהו תהליך, ויוצאים החוצה למערכת הדם, כן? דרך הלב, אבל עוברים לכל חלקי הגוף. בנוסף, יש בלוטה כזאת קטנה פה ליד הכבד, שזה כיס המרה, והכבד שמייצר מרה, המרה יוצאת לכיס המרה, ונשפכת אחר כך למערכת העיכול כדי לעזור בעיכול של אוכל שאנחנו אוכלים בחדר האוכל לדוגמה, כן? כן, כדאי. המבנה הקטן, היחידה התפקודית הקטנה של הכבד נקראת אונית הכבד, או באנגלית ליבר לוב, והיא מורכבת פה, אתם רואים, יש את ההפטוציטים, זה התאים של הכבד, שם מתרחשות כל מיני ריאקציות, מופרדים על ידי סינוסים, זה מבנה, יש את העורקים ואת הורידים, את הניקוז של המרה לצינורות המרה, יש תאי קופפר שאחראים על מערכת החיסון וגם מתפטרים מכדוריות דם ישנות. אז בואו נעבור רגע על תפקידי הכבד. לכבד יש יותר מ-500 תפקידים, ואני אעבור על כולם היום. אבל בקצרה. אז זה בית חרושת, הוא מאחסן חומרים, הוא מייצר חומרים, הוא משנה חומרים. הוא לדוגמה מייצר חומצות אמינו וחלבונים. הוא מייצר שומנים, אבל הוא מאחסן ויטמינים, כי אנחנו לא מייצרים, גוף האדם לא מייצר ויטמינים. הוא כן מייצר פקטורי קרישה. הוא אחראי על יצירת המרה. המרה זה נוזל מימי עם 5% של חומרים בתוכו. אוקיי? 5% האלה מכילים בעיקר חומצות מרה. חומצות מרה זה כמו סבון. כשרוחצים ידיים ורוצים שהלכלוך והשומנים יצאו עם המים, אז החומצות המרה האלה, יחד עם הפוספוליפידים, הם מחזיקים את כל המולקולות שלא יכולות להיות מסיסות במים בתמיסה הזו. בתמיסה של המרה, המרה הירוקה הזאת, שתכף אני אגיד למה היא ירוקה, אבל אם זה לא היה, אז הכולסטרול שנמצא שם היה שוקע, והיו אבנים בכיס המרה. אז אנשים שיש להם אבנים בכיס מרה, יש להם הרבה פעמים זה אבני כולסטרול, בגלל שהכולסטרול יצא מהתמיסה ולא הצליח להחזיק שם. הוא עושה רגולציה של גלוקוז. מה זאת אומרת רגולציה? אנחנו אוכלים כל מיני סוכרים, פירות. לא, בפרי יש סוכר שנקרא פרוקטוז, אבל הגוף לא יכול להשתמש בפרוקטוז, אז הכבד הופך פרוקטוז לגלוקוז. גלוקוז זאת מולקולת הסוכר שהגוף מנצל בשביל אנרגיה. הוא מפרק רעלים, אמרתי לכם, הכל נכנס, קודם כל לכבד ממערכת העיכול, כל אדם נכנס, ואז אם יש איזה שהם רעלים, כמו תרופות, אנטיביוטיקות שונות, הכבד מפרק אותם, כדי שזה לא ייכנס לשאר הגוף ולא יעשה משהו טוקסי לגוף. אז אם יש כל כך הרבה תפקידים לכבד, אז גם הרבה דברים יכולים לצאת מאיזון, והכבד יכול להתקלקל במרכאות, אין מחלות כבד, אז יש לנו הרבה מאוד מחלות כבד,
כאן דוגמה של מחלה שנקראת כבד שומני, כן? היא מתחילה ככבד שומני. אמרתי לכם, הכבד יש לו יכולת רגנרציה, יכולת התחדשות מאוד מאוד טובה, אבל זה יכול גם להתקלקל. אז הנה פה לדוגמה, הכבד התקין שלנו עובר להיות לאיזשהו, מתחיל לצבור שומן, אבל הוא עדיין אם נטפל במחלה במצב הזה, עדיין התהליך הוא הפיך, הוא רוורזיבלי. כל החיצים הכחולים פה מראים שהתהליך הוא הפיך. אבל אם לא נטפל במחלה, אז אנחנו נלך למצב של שחמת כבד, של אפילו סרטן בכבד, ויכולים לצירוזיס בכבד, אפשר להגיע גם להשתלת כבד. לכן מאוד חשוב וכדאי לאבחן מחלות כבד בזמן, כדי שהתהליך יהיה הפיך. אז איזה בדיקות אנחנו עושים במעבדה? כי לדוגמה כבד שומני לא כל כך מתגלה במעבדה, הוא מתגלה באולטרסאונד, אבל יש לנו בדיקות מעבדה למחלות כבד. אז המדד הראשון שאנחנו מודדים זה נמק בכבד, זאת אומרת מוות של תאי כבד. איך אנחנו עושים זאת? מודדים שני אנזימים, כן, שהם טרנסאמינזות. עכשיו אני מתנצלת בפני כל אלה שלא יודעים קצת כימיה אורגנית, ואני הולכת קצת לדבר טיפה כימיה אורגנית, אבל אני אעשה את זה כימיה אורגנית לייט, אוקיי? אז הטרנסאמינזות, יש לנו שני חומרים, אחד נקרא חומצה אמינית, והשני נקרא חומצת קטו, והם פשוט מעבירים איזושהי קבוצה שנקרא קבוצה אמינית בין אחד לשני. תראו, זה ממש פשוט. הנה, יש לנו פה חומצה אמינית וחומצת קטו. לא, באמת פשוט. עכשיו יש לנו את הקבוצה, האמינית וקבוצת קטו, והם פשוט מתחלפים. זהו, התחלפו בעזרת האנזים הזה. זה מה שהוא עושה. ואותו אנחנו מודדים במעבדה. איך אנחנו מודדים? אנחנו מנצלים את הפעילות שלו, אבל כדי למדוד את הפעילות שלו, אנחנו צריכים להוסיף עוד אנזים נוסף, ועוד איזושהי מולקולה שנקראת NADH, שהופכת ל-NAD. עכשיו, NADH אנחנו יודעים למדוד. אנחנו מודדים את ה-NADH, וככל שהוא הולך ויורד והופך ל-NAD, אז הפעילות של האנזים הזה היא יותר גדולה. זאת אומרת, הריכוז של ה-NAD הוא פרופורציוני לפעילות ה-ALT של האנזים הזה. בצורה דומה, יש לנו אנזים נוסף שנקרא AST, כן? והוא גם כן משחלף פה את הקבוצות, את הקבוצה האמינית עם הקבוצת קטו. אופס, הם התחלפו, כל טוב, האנזים עובד יפה. גם פה אנחנו משתמשים בפעילות של האנזים, מוסיפים לו עוד מולקולה ו-NAD, ומודדים את הריכוז של ה-NAD והירידה של ה-NAD לכיוון ה-NAD, סליחה, של ה-NADH לכיוון ה-NAD, היא פרופורציונית, זאת היא ביחס ישר ל הפעילות של האנזים. טוב, נו, אז מה, למה זה חשוב? כי ה-ALT נמצא בעיקר בכבד. בעיקר. תראו, יש גם המון AST בכבד, אבל יש גם AST בלב. ואם יש האדם חווה התקף לב, יעלה ה-AST, אממה, לא יעלה ה-ALT, אוקיי? אז כשמודדים AST ו-ALT, היחס ביניהם הוא מאוד מאוד חשוב. אז מתי יש לנו עליות בטרנסאמינזות, ב-ALT וב-AST? אז
כמו שאמרתי, במחלות כבד, אבל גם כשיש פגיעה בכבד, כשיש הרעלה, לדוגמה, מהצטומינופן, מהאקמול, אם מישהו לוקח הרבה מאוד אקמול, אז הטרנסאמינה הזאת, ה-AST וה-ALT, יעלו מאוד. אבל כמו שאמרתי, באירוע לבבי, ה-AST יעלה מאוד, וה-ALT יעלה הרבה הרבה פחות. בצהבת נגיפית, כמו שיש לנו פה שתי דוגמאות, ה-ALT, אתם רואים אותו פה, עולה במהלך המחלה, הוא אפילו עולה קצת לפני שמופיעים הסימנים הקליניים, אז יכול להגיע מישהו עם ALT גבוה ועדיין לא יראה סימנים של צהבת, אבל ישר ישלחו לו דגימות דם לבדוק את הצהבת, לראות האם זאת מחלת צהבת או מחלה אחרת, למעבדה. אנזים נוסף שעולה גם במחלות כבד, אבל הוא עולה גם בהרבה מחלות אחרות, כי הוא נמצא גם, לדוגמה, בכדוריות דם, יש ממנו הרבה. הוא, התפקיד שלו הוא לספק אנרגיה לגוף, הוא הופך אנרגיה שהיא לא נשימתית, אוקיי? הגוף שלנו, למי שלא יודע, כשמישהו רץ ולא נושם מספיק טוב, אז מתחילים לו להיות כאבים בצד. הכאבים בצד זה בגלל המולקולה הזאת. אוקיי? זאת אומרת, יש נשימה שהיא לא מחמצן, והיא מצטברת בגוף עד שהיא מתפרקת ויש מתחילה להיות נשימה יותר טובה. אז האנזים הזה מקטלז, זאת אומרת, מעביר פירובט ללקטט, ושוב אנחנו מודדים את הריכוז של את הירידה ב-NADH ל-NAD, ושוב הריכוז שלו פרופורציוני לפעילות של ה-LDH. לפעמים יש עלייה של LDH מסיבות לא מובנות, לא ידועות, אז אפשר, ל-LDH יש איזואנזימים שונים, זאת אומרת שיש לו מבנים, זה אותו אנזים שעושה את אותה פעולה, אבל יש לו מבנה קצת אחר, יש חמישה כאלה, ואפשר במעבדה, בשיטות שנקראות אלקטרופורזה, להבדיל ביניהם. אז לדוגמה, LDH5 הוא יותר ספציפי לכבד מאשר מבנים אחרים של LDH. מצב שני שיכול להיות בכבד הוא מצב של חולסטזיס. חולסטזיס היא מדון מרה, כן? הוא מוגדר כהפרעה ביצירת מרה או בהפרשת מרה. שני אנזימים שאנחנו מודדים, האחד הוא ALP, Alkaline Phosphatase, והוא, כמו שאמרת, הוא יותר ספציפי למחלה חסימתית. זוכרים את זה? הראיתי את זה קודם. אז יש לנו כאן את תאי הכבד שמייצרים את המרה, והיא מופרשת פה לצינוריות המרה. כשיש פה חסימה, מלחי המרה, הבייל אסידס, ממיסים את הקשרים של ה-ALP על הממברנה פה שנמצאת פה בצינוריות המרה, ואז האנזים הזה מופרש לדם, ואנחנו מודדים אותו, וכשהוא עולה יש סיכוי גבוה שיש מחלה חסימתית במרה. אז כמו לחבר שלנו ל-LDH, גם ל-Alkaline Phosphatase יש איזואנזימים. הפעם הם שונים, זה אותו אנזים שעושה את אותו דבר, אבל המשקל המולקולרי שלו שונה.
והוא נמצא בתאי זרע, בפלצנטה, אז אם לקחנו דגימה מגבר, לא נמצא שום דבר בפלצנטה, אבל הוא נמצא בעצמות ובכבד. זאת אומרת, לדוגמה, אצל ילדים, אנחנו נמדוד הרבה יותר ALP מאשר אצל מבוגרים, משום שהם גדלים ויש להם תהליך בעצמות שלהם. אז ה-ALP שלהם יהיה יותר גבוה מאשר אצל מבוגרים, ומאוד חשוב שהמעבדה תציג את ערכי הנורמה של הבדיקה לפי גיל במצב הזה, ואנחנו עושים את זה. אנזים נוסף ש יותר מייצג מחלה חסימתית היא הגמא גלוטמיל טרנספפטידאז. מה שהוא עושה, זה בדיוק מה שכתוב פה, הוא לוקח את האלפא גלוטמיל הזה ומעביר אותו לאיזשהו פפטיד שאין לו אותו. אוקיי, הנה לקח, העביר לפה, נוצר השייר הזה, זה מה שהוא עושה. אבל כדי למדוד אותו במעבדה, אנחנו צריכים להוסיף איזשהו חומר שמכיל את הגלוטמיל הזה, האנזים יעביר אותו לפפטיד אחר, ואנחנו בגלל הפירוק הזה אנחנו נקבל תוצר צבע שבולע באורך גל של 400 ננומטר, וככל שנמדוד ריכוז גבוה יותר של התוצר הזה, כך פעילות האנזים גבוהה יותר. מצב מיוחד של חולסטזיס הוא חולסטזיס בהיריון. נשים בהיריון, יש להם שינויים הורמונליים, והשינויים האלה יכולים לגרום להפרעה בפינוי של מלחי המרה מהכבד והמאמרה. וזה מצב די שכיח. יש לנו הרבה דגימות שקשורות למצב הזה. זה חולף אחרי הלידה, בדרך כלל ללא סיבוכים להם. אז תגידו, טוב, נו, אז מה? יש מצב, שמה אתם מודדים? אז מה, הוא יעבור, זה? אבל יש גם תינוק. והמצב הזה מאוד מסוכן לתינוק. זה יכול להגיע למוות של התינוק, של העובר, וחייבים לנטר את המצב הזה עוד בהתחלה שלו, כי קודם כל יש טיפול. הטיפול נקרא אורסולית. אורסולית זה סוג מסוים של בייל אסיד, שגילו אותו בדובים. אורס בגרמנית זה דוב, וגילו את זה, גילו את החומר, את הבייל אסיד הזה אצל במרות, בנוזל מרה של דוב, ומזה הפכו את זה לתרופה, ומה שהתרופה הזאת עושה, היא מקלה ועוזרת לניקוז הזה של מלחי המרה. הריכוז בדם יורד, ואז התינוק לא סובל מזה, ואז אנחנו דוחים את הלידה לפחות עד השבוע 37, ובשבוע 37 מיילדים את האימא. אם מלחי המרה גבוהים יותר מדי. אז ככה אנחנו מודדים, יש לנו פה את סך מלחי המרה בדם, יש לנו איזשהו אנזים, ואנחנו מודדים את המעבר מ-TONAD ל-TONADH, שזה מצב, החברה לקחה ושיפרה מאוד את הקיט, כדי שה-NADH וה-NAD לא יפריעו לנו ולא יהיו לנו הפרעות במדידה. אז אמרתי לכם שהכבד הוא בית חרושת, אז מה הוא מייצר? הוא מייצר חלבונים ובעיקר אלבומין. אלבומין הוא חומר חשוב לגוף, כן? הוא מהווה 55% מהמומסים בפלזמה של האדם,
ויש לו הרבה מאוד תפקידים. התפקידים החשובים ביותר שלו זה לשמור על הלחץ, נגיד, אני אגיד, על הלחץ של בעורקים, כדי שנוזלים לא יצאו החוצה. כאשר אנשים יש להם בצקות, סביר להניח שאין להם מספיק אלבומין בדם שמחזיק את הנוזל בתוך צינוריות הדם, ואז הגוף רוצה, הוא שואף לשיווי משקל ומוציא נוזלים החוצה, ואז יש בצקות. תפקיד השני החשוב שלו הוא נשא של הרבה מאוד מולקולות שלא מסיסות במים. הדם שלנו הוא בעיקר מימי, כן, יש בו הרבה מאוד מרכיבים, אבל הוא בעיקר מימי, ומולקולות שלא מסיסות במים, הוא לוקח אותם איתו. לדוגמה, טוב, נו, אנחנו מודדים אלבומין, יש שתי שיטות, יש את השיטה הירוקה והשיטה הסגולה, אז אנחנו משתמשים בירוקה. הכבד גם מייצר פקטורי קרישה מההרצאה הקודמת של בנצי. הוא מייצר 5 פקטורי קרישה, ואז כשרוצים לדעת על תפקודי כבד, אפשר לשלוח PT, וזה מדד די טוב לתפקוד ליצור של הכבד. והבדיקה האחרונה שאני אדבר עליה, היא גורמת למופע של צהבת. אתם רואים פה על החמית צהובה, האור צהוב. שאלו אותי למה שמת מישהו שהוא כהה אור. הוא לא כהה אור, הוא אור צהוב, כי בגלל הבילירובין, שתכף אני אדבר עליו, והוא גורם גם לשתן מאוד כהה. אז בילירובין הוא תוצר של הים. הים מרכיב את הכדוריות הדם האדומות, וכשהכדוריות מתפרקות, ההים הזה הוא טוקסי. אז ההים הזה עובר חמצון לביליוורדין, תזכרו את זה לשנייה אחת, הביליוורדין. הביליוורדין הופך לבילירובין, הבילירובין לא מסיס בדם, והאלבומין נושא אותו לכבד, ושם הוא עובר קוניוגציה. הוא עובר קוניוגציה, הוא מסיס בדם עכשיו, אחרי הקוניוגציה הזאת, הוא מופרש למעי, ויכול להיות מפונה גם על ידי בשתן. אז אם יש מחלה חסימתית, אוקיי, הבילירובין עולה, ורוצים לדעת האם מחלת הכבד היא לפני הכבד או אחרי הכבד. אז אנחנו מודדים או סך בילירובין, או קוניוגייטד בילירובין, שזה הבילירובין הישיר, כן? הוא מתחמצן פה, והבילירובין יש לו בליעה, לבילירובין אין בליעה, ולכן, וככה אנחנו יכולים למדוד את הריכוז של הבילירובין הקוניוגייטד או האנקוניוגייטד. טוב, נו, אז עכשיו הנה הפאזל עוד פעם. מה אתם אומרים, יש מחלת כבד או אין מחלת כבד? יש. יש מחלת כבד. היי, הכל היי, כל האנזימים, הבילירובין גבוה, הכל היי. אממה, זה תוצר משני, זה בגלל גידול בלבלב. הלבלב לחץ על הכבד, יצר חסימה והשפיע עליו. אז מה לעשות? הרופאים צריכים להסתכל על החולים, יש גם חולה ולא רק בדיקות, והכל כרוך אחד בשני. אי אפשר להסתכל על צד אחד של המטבע, תמיד יש שניים, וכל זה לא קורה בלי הצוות המופלא הזה שעובד 24/7 כדי לייצר תוצאות ל-9.5 מיליון בדיקות.